ערב טוב לכולם. כפי שעשינו בעבר, אני אקדים כמה מילים על פרשת השבוע, פרשת השבוע שעבר. פרשת הזריע מצורע. אלה פרשות, פרשות די קשות, כי בפרשת הזריע מצורע, חוץ מהפסוקים הראשונים שעוסקים בתינוק שנולד והברית מילה וכדומה, יולדת, אז כל הפרשה, תזריע וגם מצורע, עוסקת בתומת נגעים למיניהם, צרעת. אם שמעתם, אתם יודעים מה זה צרעת? שלא נדע. זה לא בדיוק אותו צרעת שיש היום. פעם זה היה מחלת עור. כן, אבל משהו אחר. אז אנחנו קצת נדבר קצת על הנושא הזה, כי היו כל מיני נגעים למיניהם, והמכנה המשותף לנגע או למחלה, זה איתות משמיים. כולם, לא משנה איזה, כל אחד בא לסיבה אחרת, אבל זה איתות משמיים. כמו שלפעמים אתם נוסעים, תלוי ברכב שיש לכם, פתאום נדלק לכם צ'ק אנג'ן, נכון? אז לפעמים נדלק לנו גם כן בגוף צ'ק אנג'ן. יש קצת, שלא נדע, כל מיני כאבים למיניהם, בין אם זה בשריר, בחזה, בעין, נכון? אז פעם, במקום כאבים, ההשגחה הייתה גלויה. ההשגחה מלמעלה, האיתות היה די ברור, והיו מופיעים נגעים. נגעים כל מיני צבעים בעור, וכל מיני סימנים, נקרא להם סימנים. כן, אבל כל מיני סוגים. אחד שדומה יותר לשחין, אחד שיותר קשור לקרחת, אחד בזקן, אחד ביד, אחד ברגל, אחד ב... אבל הכי משונה מכולם, זה הצרעת שהייתה מופיעה על קירות הבית. קירות הבית, כן. וגם בבגדים מדי פעם. אז קצת אני רוצה קצת להסביר לכם את התופעה הזאת. אז כך, הזוהר אומר שיש פסוק שקשה קצת להבין אותו, והתורה אומרת לנו, כשתבואו לארץ כנען, כי אנחנו עדיין אנחנו לומדים את כל ההלכות, את כל המצוות במדבר, אנחנו נמצאים 40 שנה במדבר ולומדים, אז כתוב, כשתבואו לארץ כנען, כי חלק גדול מהמצוות תלויות בארץ, נכון? השמיטה, שמיט, כן. אז כתוב, כן, פסוק כזה, שכשתבוא, כשתגיעו לארץ כנען, אז ונתתי נגע. הקדוש ברוך הוא מבטיח, כאילו, אני אתן. לא כתוב, זה לא כתוב בלשון של ספק, או אם, ואם יקרה כך וכך, אלא אני אתן. למה שתשים נגעים בבתים, בקירות הבית? אז אומר הזוהר, זה היה לטובת העם היהודי, שהקדוש ברוך הוא שם נגעים בקירות הבית. לא, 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 זה מסיבה אחרת. למה? כי הכנענים שמעו שאנחנו עומדים להיכנס ולכבוש את הארץ, אז הם התמינו, החביאו את האוצרות שלהם בקירות. ואתם יודעים, עד היום ישנם בתים ישנים של ערבים, שלפעמים מוצאים כל מיני מטבעות בקירות הבית. קראתי לו מזמן סיפור, זהב, נכון? שאחד שכח. כן, כן, נכון. אז זה במקום סייף, אז לא היה דבר כזה סייף, נכון? לא היה בנק, אז איפה היו שמים? מתחת לבלטות, נכון? רק שאל תשימו במזרון. שמעתם מה שקרה פעמים? הבת רצתה לעשות הפתעה לאימא שלה ליום הולדת, וקנתה לה מזרון חדש וזרקה את המזרון הישן. היה מיליון דולר. כן, מיליון דולר. כן, מזל של ההוא שמצא את המזרון. הלכו לחפש את זה בחיריה, הלכו לחיריה לחפש, זה לא היה שם. בטח שלא יהיה, למה שמישהו יחכה, רואה מזרון בחוץ, הוא לקח. טוב. טוב, אז מה, אז בשביל מה הקדוש ברוך הוא שם נגעים בבתים, בקירות הבית? כדי שנמצא את האוצרות, פשוט. אין פה שום עוון. כן, כל מיני, הוא רואה צבע משונה. אז ברגע הראשון, יש כאלה שחושבים, כן, שזה עובך. עובך? לא, סליחה, עובש. לא, עובך זה משהו אחר. עובש. ברגע הראשון, מולד. מילדו. אבל זה לא היה מילדו, נכון? זה היה משהו אחר. זה היה אפשר לראות שזה מהשמיים. שזה דבר משונה, צבע משונה. אז כמובן שברגע הראשון לא יודעים, זה ספק, תמה, לא תמה, צריך לקרוא לכהן, שהוא היה מומחה בדבר. אבל בפעם הראשונה כשנכנסו, אומר הזו, הסיבה לכך הייתה שימצאו את האוצרות. בסדר, אני מקבל את זה יפה מאוד, מתנה מלוקים. אז
איך מוצאים את האוצרות? אתה רואה נגע, אז אם הכהן אומר שזה בעייתי, צריך לקלף, להוריד את הסטאקו, את האבן, את הנכון, ואז מוצאים. אם זה לא, ואם זה לא חוזר, זה בסדר. אם זה חוזר, אז צריך להוריד את כל הבית, לעשות שיפוץ כללי. טוב, כן. כשנכנסו לארץ כנען, אז לקחו בתים. לקחו את כל זה בהאוזס? בטח. ואז הם זרקו אותם. לא שהם ברחו, הם ברחו. כן, רק אלה שנלחמו כמובן הפסידו. בהתחלה הם נלחמו כמו שצריך, לא כמו שהיום. אבל היו כאלה שאלה שהשלימו, רק מי שהשלים פה ושם. אבל בעיקר בארץ, במה שנקרא היום ארץ ישראל, כמעט ולא נשארו. הפלסטינאים היו... לא, כן, אבל זה רק בזמן האחרון. הם לא היו שם אף פעם. אין, לא היו מאז. באו מאוחר יותר. אף אחד לא נשאר משבע אומות, אלא אם כן אחד התגייר, אסור היה לנו להשאיר אותם. כי הם יעשו לנו בעיות. התורה אומרת, אם תשאיר אותם, ויהיו לסיקים בעיניכם, מחתים, הם יפריעו לכם. אז יכול להיות שישאירו פה ושם, אבל כמעט ולא. כבשו, אבל אחר מכן הגיעו פלישתים, הגיעו כל מיני אומות שגם שהביא סנחריב. סנחריב בלבל את כל האזור, הביא מפה לפה. כל השומרונים שיש לנו היום, הוא הביא אותם. הם לא היו משם, השומרונים. טוב, זה כבר היסטוריה. אז בקיצור, אנחנו כובשים, פתאום נגעים, קוראים לכהן, או מתמא, כן, תמא, לא תמא, מקלפים, שעוברים, מוצאים אוצרות. בסדר, זה אני מקבל, יפה. אבל בשביל מה שיהיו בעתיד נגעים בקירות? למה שיהיו נגעים? מה זה מסמל? מה זה אומר לי? אז כך, כל הנגעים למיניהם היו באים בעיקר, יש כל מיני אבונות, אבל בעיקר על שלושה דברים. צרות עין, גאווה ולשון הרע. אחד שהיה שחצן גדול מאוד, גאפתן, אז הוא היה מקבל נגע פה ושם, וזה היה מאותת לו, תשמע, תיכנע, נכון? וכל התהליך של השיקום שלו והתומעה, ושגירשו אותו מהמחנה היהודי, זה היה מוריד אותו, זה היה קצת מעורר אותו נגיד, נכון? אותו דבר אחד שהיה לו צרות עין, או אחד שדיבר לשון הרע, הוא היה צריך לעבור שיקום, והתהליך של השיקום כולל כל מיני דברים שמלמדים אותו עד כמה זה לא טוב המידה הזאת וכדומה. בשביל מה מה נגעים על קירות הבית? משלושתם זה היה צרות עין. מה היה קורה? תראו לעצמכם אחד שקוראים לו שמעון. אין פה שמעון, לא? אני אקח שמעון. שמעון ניגש אליו השכן. שמעון, יש לך פטיש? אומר, אין לי. ויש לו, פשוט יש צר עין. הוא לא רוצה, greedy. הוא לא נכון, לא רוצה לתת. לא, לא, קמצן זה משהו אחר. כן. צרות עין, הוא לא רוצה שהוא ייהנה. הוא לא מפרגן לו. אין לי. מה עולה לך כבר? מה זה, פטיש? נכון? אין לי. לא, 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 לא. זה לא פרסי. כן. זה היה מהיר מאוד. טוב, מה קורה? צרות עין. פתאום יש לו נגע צרת בבית, הוא לא יודע, הוא צריך לקרוא לכהן. והכהן במילה אחת אומר, תמה או טהור? במילה אחת הוא מסתכל. אבל לפני שהכהן היה מגיע, התורה אומרת, תוציא את כל הרעיתים שלך מחוץ לבית. כי אם הכהן אומר שהבית תמה, אז הכל תמה. ואז ללכת למקווה, תבילה, לכל הכלים, זה עבודה גדולה מאוד, עבודה קשה, ויש דברים שבכלל אי אפשר לתאר אותם, מחרס. לא משנה. כל זמן שהכהן לא הגיע ואמר תמה, אז הם היו מוצאים את הכל כמו גראג' סייל בחוץ. אז היה ניגש השכן והיה אומר, I thought you said you didn't have a hammer. חשבתי שאמרת שאין, נכון, הנה. נכון, אז... זה מה שנקרא שיפור מהיר. כן, אז הוא היה עובר בושות, כן? אז נגעים בבתים צרות עין. נגעים על הגוף, גאווה ולשון הרע וכדומה. ולכן הוא היה מביא ציפורים, מי שקצת למד, מי שקרא את הפרשה, ציפורים בגלל שהם מפטפטים, נכון? יש פטפוט, יש צפצוף, יותר נכון. נכון? הצפצוף זה מראה על הלשון הרע, עד כמה שפה מסוכן. זה היה מזכיר לו, היה מביא עץ ארז ואזוב. ארז זה על גאווה, בגלל שארז זה גבוה, אזוב הוא נמוך, שיהיה נכנע. ללמד אותו פשוט, זה היה משקם. כל התהליך הזה, זה היה לשקם את המצורע מהמידות הגרועות של צרות עין, לשון הרע וגאווה. בסדר. אז עכשיו, הבנת? מה זה? לא, ההצרת הזאת היא לא קטלנית. היא לא ההצרת שיש היום. היום זה מחלה... לא ההצרת השורה. לא ההצרת שיש היום.
אז הבן אדם היה יוצא מזה ברוך השם, והיה משקם את עצמו. עכשיו, מה הטובה בזה? מה קורה פה? בשביל מה השם עושה דבר כזה? הבנו את הטובה שבנגע בבתים בהתחלה, למצוא את האוצר. אבל הקדוש ברוך הוא, למעשה, אם הוא היה רוצה לתת להם את האוצרות, הוא לא חייב לעשות את זה על ידי נגעים בבתים. מה זה מרמז לנו? זה מרמז לנו שכל דבר שנדמה לו לאדם שהוא רע, הוא קשה, צרות, ייסורים וכדומה, למעשה, כמו שאומרים באנגלית, a blessing in disguise. ברכה, לא, מוסוות. נכון? אפשר לתרגם את זה ככה? לא, מחופשת זה תחפושת. ברכה, בהסוואה, מוסתרת, hidden. יש דבר כזה, נכון? blessing in disguise, חושבים שהדבר הוא רע, הוא לא טוב, אז הנה האוצרות שמצאו, זה היה למעשה ברכה משמיים. חשבנו נגע, מה זה נגע? לא, אבל אתה מצא את האוצר. אז אותו דבר, גם מצורע שקיבל צרעת בגופו, והוא מתייסר, והוא עובר בושות וכדומה, מרחיקים אותו, שידע שגם זה לטובה. חזל תמיד לימדו אותנו ומזכירים לנו תמיד, כל מה שהוא עושה, זה עושה לטובה. כל דבר. תתרגל להגיד גם זו לטובה. מי שבאמת מתרגל ככה, אז הוא רואה את הכל בצורה אחרת. אין רע. מפי עליון כתוב, לא תצא רע, ומלמה לא יורד דבר רע. הוא לא, אתם יודעים, אצל הקתולים יש דבר שנקרא purgatory. ישרפו את הבן אדם בגיהנום. זה הכל, עונש. חס ושלום, אצלנו אין דבר כזה. המושג אצלנו גיהנום זה לטובת הנשמה, לנקות. לנקות את התינופת, הלכלוך של האבון. אבל הנשמה חוזרת למקורה. אנחנו מסתכלים על ייסורים ועל מחלות כטובה מלמעלה, שהאדם יבדוק את עצמו. אז אם כן, זה כמו אוצר. כמו אותו אוצר שבקירות הבית, גם צרעת וגם מחלות למיניהם על גוף האדם, בסופו של דבר זה לטובתו, זה לעורר אותו שמשהו לא בסדר, ואם הכל בסדר, ייתכן שזה כפרת עוונות על איזה גלגול קודם, אנחנו לא יודעים. רק שנבין שזה הכל לטובה. אין בזה שום עונש, הרע, כאילו הקדוש ברוך הוא מתאכזר, אין דבר כזה. הכל זה blessing in disguise, שנבין שזה לטובתנו. כמובן, שיש בזה כל, יש בזה רעיונות נוספים, אבל העיקרון פה זה שהבן אדם הזה, המצורע, מהשמיים נותנים לו פה צ'אנס, הוא ירד לשפל כזה, לחזור בחזרה ולהיות נורמלי, בלי המידות הגרועות האלה, ולכן זה היה עוזר לו. טוב, אז עברנו על מצורע, ועברנו על הטובה שיש בצרעת. מה עם שאר התומות? בואו ניקח עוד שתי תומות שמוזכרות בפרשה. תומת נידה ותומת יולדת. נידה? אתם כולכם, במיוחד נשים, יודעות מה זה תומת נידה בערך, נכון? ש-11-12 יום בחודש, במשך, לא יודע, נגיד 40 שנה בערך, נכון? האישה יש לה את הנידה פעם בחודש. מה כל כך טוב בזה? מה שכל כך טוב בזה, שבורא עולם רצה שיש שלום בית, אז הוא מפריד את הגבר מהאישה, עכשיו בוא נראה שאיך, אם אתה מעריך אותה בלי שאתה נוגע בה. בוא נראה אם אתה עוזר לה. בוא נפריד, שלא יימאס לך. אדם שיש לו דבר כל הזמן מתי שהוא רוצה, בסוף זה נמאס. אז הנה פה אחרי כמה ימים, אין לו מה שהוא רגיל אליו, פתאום יש לו געגועים, פתאום קוצ'י קוצ'י, נכון? כן, פתאום הוא מדבר אחרת. כן, ואז מה קורה? פעם בחודש ירח דבש. פעם בחודש, לא פעם בחיים, יש כאלה שרק פעם בחיים עשו ירח דבש. אתה שומע? הוא לוקח אותך לירח דבש לפעמים. כן, כן, ככה זה צריך להיות. פעם לארץ, פעם למיימי, פעם בווגאס. פעם לארץ. כן, כן. ירח דבש פעם בחודש. אז הקדוש ברוך הוא עושה פה טובה, הוא מפריד ביניהם. מפריד. זה הכל לטובתך. אני מפריד ביניכם, תאמר, לא תוכל לגעת בה. לא, זה לא פייר, זה תומה, מה זה תומה? אנשים לא מבינים את זה, אבל מה אמרנו קודם? הכל לטובה? גם פה יש טובה. שלום בית, לבנות את הבית, לחזק את הבית. אז יש עניין להפריד ביניהם. לא תמיד חז ושלום, רק לכמה ימים. וזה יוצר, זה יוצר לאחר כמה ימים שבן אדם לא יכול לגוע, זה יוצר קצת התעניינות שפתאום אחד רוצה להיות עם השם. מה עם יולדת, כן? יש דברים נוספים, בטח. בטח, יש כל מיני דברים. זה קשור לחטא אדם הראשון. כן, אפשר לתת על זה הרבה דרשות. שזה
כן, עכשיו אבל רק דיברנו פה על הנקודה, על הטובה, על התועלת, כן, אבל אתה צודק מבחינה בריאותית, כן, הרבה דברים. מה עם יולדת? עכשיו, דבר, יש דבר משונה אצל יולדת. אם היא ילדה בן, כמה ימי תאומה יש לה? 40. לא, לא, לא. שבוע. 33 פלוס 7 זה 40, זה נכון. ה-33 ימים זה ימי, זה דם טוהר. זה סוג אחר. אז היא מביאה קורבן. נכון, אז אתם צודקות. אחרי, זה תהליך של 40 יום, אבל היא לא תמאה 40 יום, היא רק תמאה שבוע. לבן זכר. אם זה בת, שבועיים. למה? או, נדבר על זה קצת. בוא נדבר על זה, כן, כן. כן? תמאה, כן, אין יחסים. כמו נידה. כן, כן. כן, היום בן כובחו, אחרי לידה רגילה, אחרי לידה רגילה, אם זה לא C-section, לא ניתוח קיסרי, ויש דם, אז באמת, אז היא בדרך כלל היא מדממת איזה שבועיים שלושה בין כה וכה, בין כה וכה, אז היא לא הולכת למקווה עד אחרי שלושה שבועות, אז היא כבר כולל בן או בת, היא כבר עוברת את הכל. היא מחכה שבעה נקיים כמובן, כמו נדע, לאחר שאדם הפסיק. אז זה יוצא ככה שלושה שבועות, משהו כזה. ואז אחרי 40 יום לבן היא מביאה קורבן, אחרי 80 יום לבת, זאת אומרת 66 ימים, פלוס 14 של נידה, שהיא תמאה 80, היא מביאה קורבנות. בסדר, אז בואו נבין פה מה הולך פה. מה ההבדל בין בן לבת? מישהו פה יודע למה אישה מביאה קורבן אחרי שהיא ילדה, אחרי שהיא הולידה? יש כמה קורבנות. כן. לא, לא בהכרח יש פדיון, כל פעם, רק הבן הראשון. בן הבכור, אם זה לא לוי, לא כהן, נכון. טוב, יש קורבן תודה, להגיד תודה רבה. אחד מהקורבנות זה להגיד תודה רבה שהאימא והילד בריא. פעם היו חס ושלום, זה היה מסוכן. גם היום זה מסוכן. לידה זה דבר מסוכן. אז האישה צריכה להגיד תודה. אבל יש פה עוד עניין. כתוב בחז"ל, כשהאישה קורעת ללדת, זאת אומרת, היא עוברת את הצירים, היא נשבעת, this is the last one. לא רוצה יותר, כי קשה לה. קשה לה. רק רגע, אחרי זה שמביאים לה את התינוק, והיא מתחילה להניק לו, נכון, ולתת לו, והיא מתקרבת, היא אומרת, כל כך מותק, אני רוצה עוד. אז לכן, את נשבעת, עכשיו את מתחרטת, תביא קורבן. גם על זה יש קורבן. כן. טוב, זה העניין של הקורבנות. כמובן שישנם הסברים נוספים, אבל זה אחד ההסברים של הקורבנות. היום אין בית המקדש, אבל עושים סעודה. לכן עושים סעודה, תודה. ברית מילה, הסעודה של הברית זה הסעודה. אבל יש כאלה ששוכחים, הגיע הבת, על בת לא עושים קידוש. זה אסור, גם על בת צריך להגיד תודה. כן, ילדה. כן, כן. צריך לעשות משהו, צריך משהו בבית הכנסת. אבל למה סבור? טוב, אז אני אומר. בוא, מה ההבדל בין לבת? יש כמובן הסברים על פי הקבלה, ואני לא אכנס לזה, כי עכשיו אנחנו לא עוסקים בזה. אבל הסבר פשוט מאוד. ההסבר הפשוט זה מה זה התומעה? מה זה הדם הזה? מזכירים לאישה, להביא ילד לעולם זה לא ביג דיל. הסינים עשו, תראו כמה הסינים עשו, יותר ממיליארד, נכון? זה הולך צ'יק שק, זה דבר טבעי כמעט. זה קורה לבד כמעט, נכון? אז לכן כשהילד נולד, או הילדה, נכון, באה לעולם, אז הם באים בתומה, כי הם באים לחיים קשים. החיים הם לא, איך אומרים את זה מגליד? It's not a piece of cake, משהו. Not a picnic, נכון? כן, חיים, יש קשיים, יש כל מיני אתגרים, זה הכל עניין של התומה. הקושי, אבל התכלית האמיתי של הלידה לא צריך להיות להביא את הילד לעולם, זה לגדל אותו. זה גדל אותו, זו אחריות גדולה, וזה להעלות אותו מהטומאה לקדושה, לרומם אותו, לעשות ממנו בן אדם. זה החינוך שאנחנו נותנים לו, שמעניקים לילד. זה יותר קשה וזה הכי חשוב, לא הלידה עצמה. בן, לאחר 8 ימים, הוא כבר עלה בדרגה בגלל הברית מילה. הבנתם? אז בגלל שהוא כבר עלה בדרגה, אז לכם ותמאה רק שבעת ימים. כי לאחר מכן, היא משתתפת בברית, כך גם כתוב, שהיא תהיה, שכולם, כי אם היא הייתה תמאה, והיא הייתה צריכה להיות תמאה, שבועיים כמו אצל נקבה, אצל מוצר ילדה, אז היא, כולם היו מאושרים בברית, חוץ מהאימא.
אז לכן גם את האימא מסמכים בזה שהיא לא טמאה ברגע שמגיע הברית מילה. אז סחף כל שבוע. כן, אז אחרי שבוע היא יוצאת מהטומאה. זה אחד ההסברים. כי אז אני הסברתי את זה גם כן. הוא עלה בדרגה, כי הוא קיבל את הברית מילה, אז לכן הוא כבר נמצא בדרגה יותר גבוהה, והיא לא חייבת לחכות שבוע. והסברתי לכם פעם, מכאן יש גם כן, זה אחת הראיות שיש תורה בעל פה, חוץ מהתורה שבכתב. תורה בעל פה שקיבלנו בסיני, שכולל את כל הפרטים שבתורה שבכתב. בלי זה אנחנו לא יכולים להסתדר. אז הנה יש לכם דוגמה אחת מיולדת. היא טמאה. כמה זמן היא טמאה? אז כתוב שין בית עין יוד מם. לא, אין ניקוד בתורה, נכון? אתם פותחים תורה, אין ניקוד. אז מה כתוב? שין בית עין יוד מם. מה זה? כמה הזמן היא טמאה? 70. אוי ובוי. אם זה היה ככה. 70 יום טמאה? אבל כתוב שבועיים בניקוד. הבנתם? בלי ניקוד אפשר לקרוא את זה 70. הבנתם? אז גם את הניקוד קיבלנו בתורה שבעל פה. איזה ניקוד הולך פה? בלי תורה שבעל פה אי אפשר לדעת. לא תעשה כל מלאכה בשבת. מה זה מלאכה? מה עשו מבוטל? זה לא כתוב. נכון? הבנתם? והיו לתוטפות בין עיניך. איך זה נראה בכלל התפילין? איך עושים? שחור, מרובע, עם רצועות. לא כתוב. אנשים לא מבינים. חייב שתהיה תורה מלפה שמשלימה את מה שכתוב בכתב. טוב, אז זה פחות או יותר מה שיש לנו בפרשת השבוע. בואו נעבור לפרקי אבות. אנחנו לקראת סוף פרק א'. שמאי אומר, התחלנו עם הלל. אתם זוכרים מה אמר הלל? אם אין אני לי מי לי, כשאני לעצמי מה אני, ואם לא עכשיו ומתי. הוא דיבר על החשיבות של הזמן, שצריך להספיק ולא לדחות, ואם אני לא אעשה, מי יעשה בשבילי? האדם צריך להיות מוטיבטד, לא לחכות שאנשים יעודדו אותו, הוא בעצמו צריך לרצות. האדם צריך לרצות, אם האדם לא רוצה לא יעזור שום דבר. אבל לפעמים לבד אי אפשר, אז צריך שאני לעצמי, מה אני? צריך שאנשים יעזרו, צריך שיתוף פעולה. טוב, זה היה הלל. שמאי אומר, שמאי מדבר כבר פה על עניין אחר לגמרי, עשה תורתך קבע, אמור מעט ועשה הרבה, והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. בינתיים מה ששמאי אמר הם דברים, אפשר להבין גם אחד שנולד היום בארץ, זה לא עברית קשה, נכון? או כבר לא אומר לנו כל מיני דברים בארמית כמו שהיה, כמו שאמר לנו קודם, נגיד שמה, עבד שמה, זה לא מוסיף יסיף, פה זה כבר מילים יותר פשוטות, יותר קל להבין מה שאומר, אבל יש פה הרבה יותר עומק. עשה תורתך קבע. מה זה קבע? מה זה דבר קבוע? כן. אז לא בהכרח פה, הוא לא אומר לנו שמדובר על הרבה הרבה שעות. יש באמת תלמידי חכמים שלומדים הרבה שעות. העניין של קבע זה ייתכן ואדם מפרנס, ואדם עובד קשה במשך היום, אבל יש לו חוק בל יעבור קבוע שחצי שעה בבוקר, חצי שעה בערב, הוא לומד. הוא עובר על הפרשה, לומד ספרי מוסר, לומד הלכות. הוא לא, והוא לא מבטר על זה. בקושי מבטר, רק אם יש איזו חתונה או משהו, בקושי מבטר. כשאדם לא מבטר על דבר שחשוב לו, זה קבוע אצלו. כן. זה נקרא דבר קבוע. ולמה זה חשוב? כי הקביעות, דבר ראשון, מוכיחה עד כמה הוא מעריך את הדבר. נכון? קבוע. יש דבר שנקרא יום הולדת. זה דבר קבוע. וכל אמא רוצה שהילד יתקשה ויחל לה יום הולדת שמח, נכון? אני חושב שבמיוחד האמאות, נכון? נכון? יותר מהגברים, כן. וזה דבר קבוע, זה דבר שמצפים שהבן זוכר, נכון? ומתקשר, ואם הוא מתקשר זה סימן שהוא מעריך את זה, הוא לא מתעלם מזה. אוהב אבוי אם הבעל מתעלם מהיום הנישואין שלי, נכון? אז מה, שכחת כבר? איך אפשר לשכוח דבר כזה? נכון? אבל הגבר לא תמיד חושב על הדברים האלה. אבל אם באמת זה חשוב לו והוא מעריך את זה, אז הוא קובע זמן. אמר רבי ישראל סלנטה, זכר צדיק לברכה, אחד מגדולי תנועת המוסר במאה ה-19, שמתמיד, שמעתם על המושג מתמיד, בחור או אדם יהודי שמתמיד, זה תואר לאחד שהוא עקבי, כמו שאמרת, אחד שלומד הרבה. אז הוא אמר, מתמיד זה לא אחד שלומד כל היום. שלא תחשבו שזה אחד שלומד כל היום. מתמיד זה אחד שלומד כל יום. זה לא כל היום, זה לא כמות של השעות. אחד שלומד כל יום. כפי שהיה עם קורבן תמיד, היה קורבן שהיו מביאים אותו כל יום פעמיים. אחד בבוקר, אחד בערב. זה היה סך הכל פעמיים ביום, אבל זה היה כל יום. זה נקרא קורבן תמיד. רש"י
אחד מהמפרשים פה אומר לנו פירוש אחר, מה זה תורתך קבע? אם אדם רוצה להספיק משהו בחיים, כדאי שיציב לעצמו אתגר. זאת אומרת, אני רוצה להספיק כך וכך. ותדעו לכם שכך אני גם התחלתי, כי אני התחלתי ללמוד שפות כשהייתי טינג'ר, התחלתי למשל מסווהילי, אחד השפות. אתם יודעים מה זה סווהילי? בכלל שמעתם, יש שפה שקוראים לזה סווהילי. התעניינתי בסווהילי. אז אמרתי, אני רוצה לעבור על כל הספר הזה, אני רוצה ללמוד איך, נכון, אוצר מילים, כך וכך מילים, של השפה הזאת והזאת. אז אמרתי, אני אעשה את זה, נכון? זה מה שאני רוצה לגמור, זה מה שאני רוצה ללמוד, וזהו, קבעתי לי זמן, ועשיתי. כמובן שמי שלא חוזר על החומר שלמד, אז הוא שוכח, נכון? אבל בכל זאת, ככה אפשר להספיק. אם אדם לא עושה את זה בצורה כזאת, אז יש כל כך הרבה דברים שיפריעו לו במשך היום, במשך החיים, שאין אפשרות להספיק את הכל. אבל אם זה חשוב לנו, אז הכל second place. זה מה שאני עושה עכשיו. אין טלפונים, אין אימיילים, אין כלום. לא רוצה לדעת משום דבר, אני חייב להספיק את זה. אם לא, אז אני לא אספיק. נכון? אם אין אני לי מי לי. אז לכן הוא אומר לנו שבכדי שאדם יוכל להספיק, באמת כדאי לו שיקבע, פה העניין של קבע גם כן, לא רק קבוע, שיקבע לעצמו כמה הוא רוצה להספיק. עוד פירוש, שההתנהגות שלו תהיה קבועה. לא יום אסל ויום בסל, נכון? יום אחד הוא מתנהג ככה, יום אחד הוא מתנהג. נכון? כמה שאפשר, אדם צריך להיות עקבי גם בהתנהגות שלו עם עצמו, עם אחרים גם כן. עוד דבר, תורתך קבע מזכירה לנו עד כמה היהודי לא מתפשר, במיוחד עם התורה. ישנם מצבים לחוצים, נכון? סיפרתי לכם פעם, היה איזה אחד שהתחזק, נהיה בעל תשובה, שומר שבת, ופתאום באים הפיתויים. אתה יכול לעשות הרבה כסף, בוא תחתום, רק תחתום בשבת. כל מיני פיתויים למיניהם. לא יודע אם אתם זוכרים את הסיפור, אבל זה קרה במקסיקו. היה איזה אחד שהיה לו בניין במקסיקו, שהיה לו קשה מאוד למכור. כמו שיש למן במכוניות, אז יש בניינים שקשה למכור אותם, קשה לו מאוד למכור. באו אליו משקיעים משוודיה, ו... זה מיד לאחר תקופה קצרה שהוא חזר בתשובה והוא שומר שבת. באו משקיעים משוודיה, נפגשו איתו, רצינים, רוצים למכור, הציעו לו מחיר טוב, אז יש negotiations, כמו שאמרת, אתה יודע, כמו שאתה אמרת לי פעם, היה איזה מקרה אצלך, או משלמים עכשיו, או שבמשך השנה, זה חלק מ-negotiations, נכון? תוריד לי ככה, תוסיף לי ככה, נכון? זה חלק מה-negotiations, אז זה לוקח זמן, נכון? זה לקח זמן, אז הם התחיל נגיד יום שני, המשיכו שלישי, רביעי, והגיע יום שישי. טוב, אפשר להמשיך, אבל ב-12 הבן אדם הזה קיבל על עצמו שכל יום שישי ב-12 לא יעזור שום דבר, הוא עוזב. הוא מפסיק, וזה יכול לחכות עד שבוע הבא. כן, הוא עוזב, ערב שבת יש הרבה הכנות. הוא עוזב, לא רוצה להתקע בדרך, במקסיקו יש הרבה טראפיק, עוזב. אז הנה הגיע באמת השעה 12 יום שישי, הם כמעט סגרו הכל, והוא אומר, רבותיי, נעים מאוד, אבל עכשיו אני הולך הביתה, שבת מתקרבת, נמשיך שבוע הבא. אז הם אומרים, אדוני, אם אתה לא סוגר עכשיו, עוד היום, אנחנו גם חוזרים הביתה לשוודיה. אז הוא אומר, תלכו, תעשו מה שאתם רוצים, אני לא מוותר על המנהג שלי. ובאמת הם הלכו. וזהו, הוא נשאר תקוע עם הבניין. אתם זוכרים את רעידת אדמה ב-1985? היה במקסיקו רעידת אדמה, מקסיקו סיטי. קשה מאוד, מאוד, מאוד קשה. אלפי אלפי הרוגים, הרבה בניינים קרסו, ובמיוחד בדאונטאון. מכיוון שכל כך הרבה בניינים קרסו, אז הממשלה חיפשה אופיס ספייס. לבניין שלו לא קרה כלום. ובאמת הממשלה קנתה את זה ממנו ביותר כסף ממה שהשוודים היו נותנים לו. הבנתם? יש הרבה סיפורים כאלה, השגחה פרטית, הוא לא ויתר, שמיים, בסדר, יהיה בסדר, אתה תקבל עוד. וכך היה. וזה היה מעניין, מי שהיה אז בדאונטאון יכל לראות בניין, ליד בניין, אחד ממש התמוטט, השני אפילו שמשה אחת לא נפגעה. איך זה יכול להיות? הכל משמיים, הכל מכוון משמיים, הכל מכוון. טורנדוס, כן. בית אחד, כן, בית אחד, טורנדוס, נכון, נכון. אז עשה תורתך קבע, התורה שלנו, לא רק הלימוד, התורה שלנו, המצוות, המסורת שלנו צריכה להיות קבועה
ללא פשרות. לא מתי שבא לי, כן, עכשיו לא, עכשיו זה שבת, כן, אין כסף, אבל מותר, אבל נעשה שינויים בתורה, לא, אין דבר כזה. לא עושים פשרות על התורה. עשה תורה, תחכב, התורה היא תמיד קבועה. אבל ישנה בעיה. לפעמים יש קושי שקשה מאוד להתגבר עליו. ואני בדרך כלל מזכיר את הקושי הזה, כי אני חושב שזה קורה אצל כולנו. יש שיעור קבוע, יום שני, בנצינו, בזלזה, נכון? אבל אשתך אומרת לך, בעלי היקר, אמא שלי מגיעה היום מארץ. Guess who's picking her up from the airport? אתה הולך לאסוף אותה, אה? נכון, כן. אז אני אומר, תשלח לימוזינה עם זר פרחים, ותתנצל ותגיד לחמותך שאתה מאוד אוהב אותה ומכבד אותה, אבל יש לך שיעור קבוע. אז אם אפשר, צריך לעשות גם שלום בית וגם שלום שיעור, נכון? למה להפסיד את זה? זה חבל. את החמות אתה תראה בבית במשך החודש הבא בטח, נכון? אם לא יותר, נכון? ואת השיעור מפסידים, זה לא, אי אפשר להחזיר את השיעור. אז לכן, אין ספק שלפעמים אפשר לעשות גם זה וגם זה, צריך למצוא את הדרך. מה עושים בכל זאת? לפעמים קורה שיש חתונה. באמת, קרוב משפחה, מוזמנים, במיוחד אם זו חתונה פרסית, אז זה רק מתחיל ב-12 בלילה. לא, אבל זה נמשך ואוכלים, אני לא יודע, תגידי, אולי אתה יכול להסביר לי, למה אוכלים פעמיים? למה אוכלים פעמיים? אוכלים סעודה שלמה בשמוגסבול, ואחרי זה שוב יושבים לאכול. אני לא מבין. רק דבר אחד, הברכה שלהם. כן? ברוך שאכלנו משלו. כן, כן. בסדר, אז עכשיו, מי שבאמת לא הספיק במשך היום, לא הספיק באמת ללמוד, יש לו חוק קבוע שהוא עובר על הפרשה, אומר תהילים, לומד כמה הלכות, זה לא משנה, העיקר יש לו חוק קבוע, ולא הספיק בגלל שבאמת אותו יום יש לו תירוץ טוב, חתונה, קרוב, משפחה, חייב להיות. אז מה עושים? לא לומדים בכלל? לומדים הלכה אחת, 5 דקות. אני קיבלתי על עצמי לפני הרבה שנים, לפני שאני הולך לישון, ממש לפני שלישון, אני לומד איזה משנה אחת או כמה משניות. פעם הייתי לומד ספר אחר, היום זה משניות. תאמינו לי שפעמים קורה, חוזרים לחתונה או שעה מאוחרת וזה כבר 2. ממש העיניים נסגרות, וקשה ללמוד. אבל אני אומר, אני חייב לעשות זה, אני לא מוותר, נכון? זה קשה, אבל אני עומד, אני עומד ואני לא יושב, נכון? וזה לוקח לי כמה דקות, זה רק משנה אחת לפעמים, את המינימום. משנה אחת זה מינימום, וזה לוקח איזה 5 דקות, נכון? אחרי זה קריאת שמה, וזהו. חוץ מזה שזה דבר בריא, ללכת לישון מתוך לימוד, זה גם קבלה טובה, כי אם לא הספקת במשך היום הרבה, כי כל מיני סידורים, קייזר, שלא נדע, קייזר, היית צריך ללכת לקייזר, נכון? קניות, וחתונה פה ושם, לא הספקת. אז לפחות את המשנה אחת, כי בדרך זאת אנחנו לא מבטרים ליצר הרע, הפוך, אנחנו כובשים את היצר, אותו דבר. כן. כן, מה לא, מה תעשה בשבת? בשבת לא עובדים, אז יש לך יותר זמן גם לנוח, גם לקרוא, גם ללמוד, נכון? כן, יש הרבה זמן, מלא זמן, תלוי מה האדם עושה עם השבת שלו. רק לאכול בשבת. מה זה? כן. כן, כן, כן. בקיצור, זאת החשיבות של הקביעות, ולכן, בוא נמשיך הלאה. למעלה, שואלים את הבן אדם, אחת השאלות ששואלים אותו כשהוא מגיע למעלה, זה קבעת עיתים לתורה? אז אני פעם הסברתי לכם, בכלל למה מראיינים את הבן אדם? הלא הם יודעים שם למעלה את האמת. נכון? הם יודעים את הכל, הכל מתועד. אז שמה לשאול את הבן אדם? לא, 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 לא. אז בכלל שחלק מהמשפט למעלה כולל וידאו. באמת, וידאו, הבן אדם רואה את כל החיים, תסלחו לי, מהחיתולים עד כיסא הגלגלים. אני אומר ככה, עד כיסא הגלגלים, מההתחלה עד הסוף. מגלגל לגלגל. כן, נכון, מגלגל לגלגל, כן. לא, לא, גם התינוק יש לו... כן, בדיוק, כן, כן. הוא רואה את הכל. ופתאום מצביעים לו על קטע כשהיה בגיל 23-24. הוא אומר, תשמע, אתה רואה מה קרה פה? אתה כעסת, ובגלל הכעס שלך אתה לקחת מישהו למשפט, ובגלל זה הפסדת הרבה כסף, ובגלל זה גם כן התגרשת, ובגלל זה גם כי הסתכסכת עם כל המשפחה. וכל זה למה? כי לא למדת. אם היית לומד באופן קבוע תורה, התורה הייתה מרככת אותך, מרגיעה אותך, מזכירה לך שהכסף זה לא הכל, ולא היית חושב אחרת.
אז לכן מראים לו, ואז הוא מתחיל להתבייש מעצמו, וזה חלק מהגיהנום, הבושות שהאדם עובר, של דברים קטנונים כאלה, הוא עשה מזה עסק. למה? כי הוא לא למד. עכשיו, זה לא אומר שמי שלומד לא עושה שטויות בחיים. יש הרבה אנשים שלומדים ויודעים ורבנים, ולצערנו עושים כל מיני בעיות, כן? ונכשלים, כי גם להם יש יצר הרע. אז מה זה, מה קרה עם כל הלימוד? זה לא, תדעו לכם שיש לימוד ויש לימוד. יש אחד שלומד לשם שמיים, באמת, כי הוא רוצה שהתורה תעזור לו, תכוון אותו, והוא מקבל מה שכתוב. יש אחד שלומד בגלל שאמרו לו ללמוד. זה תלוי מאוד באטיטוד, בגישה. אז לכן, אדם שלומד באופן קבוע, זה בטח משפיע על ההשקפות שלו. איך הוא מסתכל על החיים? לא, לא, לא. לא, לא. זה להבין, להבין מה שהוא לומד. כן, כן. זה לא רק, זה לא לקרוא סיפור. זה לא לקרוא סיפור. זה תהילים, נכון? אנחנו, מה אנחנו עושים עכשיו? אנחנו לומדים. לומדים פרקי אבות. גם זה נחשב ללימוד, אבל זה כבר יותר קריאה. אבל זה קריאה של פסוקים שיש להם משמעות, כן. אז לכן, מראים לו לבן אדם עד כמה היית יכול להיות יותר חזק, יותר גיבור, היית מנצח את היצר, את היצרים שלך, אם היה לך קצת תורה. כי מה התורה עושה? היא לא רק נותנת לנו כיוון והשקפה נכונה, היא נותנת לנו כוח ללחם עם כל הדחפים, עם כל המידות, היצרים. הבן אדם שאין לו את זה, תראה איך הפסדת בגלל זה. לא היית בכלל מתגרש, חשבת שזאת יותר יפה ויותר טובה, בסוף זה היה ברוך יותר גדול. אתם יודעים מה זה ברוך? גם הספרדים יודעים מה זה ברוך? מה זה? כן, ברוך. כן. הוא חשב שמי יודע מה, האישה הזאת תהיה לו יותר טובה, תהיה יותר בסדר, נכון? נפל לך? כן, נפל לך. אז לכן למעלה שואלים אותו ואומרים לו, תשמע, תראה מה, איך החיים היו נראים בכלל אחרת אם היית קובע עיתים לתורה. מה? לפעמים כן, כן. עכשיו, יש כאלה שאומרים, כשיהיה לי זמן, כשאני אתפנה, אני אלמד. הבעיה היא שאנחנו נלמד בהמשך בפרקי אבות, אל תגיד כשפנה, שמא לא תיפנה, שמא מחר לא יבוא. אז אסור לדחות את הדברים. עכשיו, איך אדם באמת יכול לקבוע? הוא יודע מה זה לקבוע זמן לאוכל, ארוחת בוקר, ארוחת ערב, בדרך כלל אנשים קובעים זמן. אז אי אפשר להגיד, אדם לא יכול, לא יודע איך לקבוע. מה? אתה קובע, אתה קובע פגישות, אתה קובע זמנים, אז גם לזה אתה יכול לקבוע. לא שזה דבר כל כך קשה. צריך לרצות, כן. עכשיו, יש איזה פירוש שמאוד מצא חן בעיניי, אני רוצה גם להזכיר אותו, זה הפירוש של אחד הצדיקים הגדולים, דור שלישי לבעל שם טוב, קראו לו המגיד מקוז'ניץ. קוז'ניץ זה מגיד. חי בפולין, והוא אמר פה פירוש חשוב מאוד, הוא אומר, מה שדוד הזכיר פה, שזה לא רק לקרוא, יש פה משהו אחר. הוא אומר הקוז'ניץ שהתורה, אדם צריך לדאוג לכך שהתורה תיקבע בליבו. מה שהתורה אומרת, מה שחכמים אומרים, שזה יקבע, קבע פה הכוונה, שלא רק לקבוע זמן, אלא שמה שכתוב, זה יקבע בלב. לא שסתם נעבור על זה, יס, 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 נכון, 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 וזהו. לא, שבאמת נקבל על עצמנו מה שכתוב, כן? זה ההגדרה שאתה אומר, זה גם to apply. כן, כן, זה מה שאמרתי, כן. כשלומדים תורה, אנחנו צריכים לרצות שהתורה תוסיף לנו בעבודת השם, שבאמת נרצה, שבאמת נרצה ליישם מה שכתוב. כן. נכון? לפעמים אדם מתעצל. לא, מה זה להתעצל? זה דבר נורמלי, טבעי. מתעצל, או שהוא עייף. והוא מסוגל לעשות איזה חסד, או איזה טובה, או איזה משהו. הוא לא חושב פעמיים, כי אם הוא מתעצל, אז באופן טבעי הוא דוחה, הוא לא יקרה שום דבר, וזה לא סוף העולם, אם אני לא אעשה, אני יכול לעשות מחר. הבנתם איך שהיצר פה דוחף לו כל מיני רעיונות להצדיק, את זה שלא יעשה. אבל אם הוא עוצר את עצמו לרגע ואומר, לא, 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 וזה דבר חשוב, זה דבר כל כך טוב, זה יעשה טוב לאדם הזה, זה יעשה טוב לציבור הזה, אם הוא פתאום חושב קצת אחרת, אז הוא יבין שהוא טעה בשיקול הקודם, בגלל שהוא יתעצל. אז לכן, מי שלומד, זה מזכיר לו, זה מעורר אותו. אבל האדם לא מקבל ביקורת בקלות, נכון? אז לכן, אם הוא לומד, במיוחד אם הוא לומד ספרי מוסר, זה מזכיר לו. זה אומר לו, תשמע, כמה אדם חי, 70 שנה, נכון? וזה עובר צ'יק צ'ק. ניקח אדם היום שהוא בן 60. אז כמה זמן עבר מהחתונה? נכון? נגיד 30 שנה.
נגיד 30, נגיד שהוא התחתן בגיל 30, וה-30 שנה עברו מהר מאוד, נכון? 30 שנה זה כלום. אם הוא יחזור על אותם 30 שנה, אם הוא ימצא בחיים, אז הוא כבר גמר את החיים, הבנתם? אדם שנמצא באמצע החיים, אם הוא חוזר על אותם השנים שהוא עשה מהחתונה עד אותו רגע, 25-30 שנה, אז זה נגמר. הוא לא עושה חשבון כזה. הבנתם פה את החשבון שלי? קח את השנים, כן, קח את ה-50-55-60, קח את אותם השנים שעברת ב-30 שנה האחרונות, מהגיל הזה עד הגיל הזה, ותנסה לחיות אותם שוב. לא, לא, לא. לא, לא, בוא נגיד שאתה כן. למה? לא, לא, בוא... לא, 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 לא הבנת, לא הבנת אותי. בוא נגיד אחד, בוא ניקח אחד 55, זה יותר קל. התחתן מתי? 25. זה 30 שנה. אז אם הוא לוקח את ה-30 שנה, והוא מתחיל עכשיו מ-55, 30 שנה, אז כשהוא מגיע ל-80, 85, הוא למעשה סיים. הממוצע זה לא 80, 82, נכון? זה נגמר. אז אם הוא יחשוב על זה, אם אני אחיה את אותם 30 שנה שעכשיו עברו, והם עברו מהר מאוד, אז למעשה זה ייגמר. וזה מפחיד. אני הזכרתי את זה למישהו, אומר, אוי, זה מפחיד. כן, אבל למעשה זה הולך להיגמר. וזה, אבל מה קורה? האדם לא חושב על זה. הוא שיחיה עד שיחיה, 120 במילה. אבל זהו, יש סוף. שעון החול נגמר. אבל האדם לא חושב על זה. הוא לא חושב על זה, נכון? מה זה ממוצע? באמת, מה זה ממוצע? ממוצע, אני יודע, 78, 82, תלוי גבר, תלוי אישה, נכון? זה ממוצע, חוץ מבבנגלדש. כמובן, שם זה פחות. אבל... טוב, זה משהו, כן. אז לכן, אדם צריך לחשוב על זה. מי יזכיר לו? הוא לומד. אם הוא לומד, זה יזכיר לו, תשמע, אתה צריך להספיק, לא הספקת כלום, עדיין אתה כועס, אתה עדיין עצלן, לא עבדת למידו, וזה מפריע לך פה, מפריע לך פה, לא מספיק צדקות, לא מספיק שלום בית, לא מספיק זה, לא... יחס, כל מיני דברים שצריך לעבוד עליהם. אתה לא עובד עליהם, אז אין לו חיים טובים, נכון? אז לכן, התורה חשובה לנו מאוד. אבל כמו שאמרת, ליישם את מה שלומדים. לכן היה איזה רב אחד ששאל, זה תלמיד, או סליחה, תלמיד אמר לרב, כבוד הרב, יש לי בשורה לבשר, בשורה טובה, סיימתי את כל השעה. אתם יודעים מה זה שעס? שעס זה כל התלמוד. יש לנו פה שם? יש לנו? שעס. את כל התלמוד בבלי. אולי מאחורה יש. כן. יותר מ-2,700 דפים. מי שלומד דף אחד ליום, גומר את זה בקצת יותר מ-7 שנים. כן, כן, יש מחזור כזה. שהיום הרבה מנסים ללמוד את זה. באמת, זה הישג גדול מאוד. פעם לא כולם היו לומדים את כל השעס. אם שמעו על איזה אחד שגמר את הכל, הוא זה הישג גדול מאוד. אז תמיד בא לבשר לרב, ברוך השם, למדתי את הכל, עברתי על הכל. אז הרב אמר, זה לא מעניין אותי מה שלמדת, מעניין אותי מה זה לימד אותך. מה שאתה למדת, נכון? זה לא מעניין אותי, זה לא חשוב. מה זה לימד אותך, זה מה שחשוב. אז שוב, נחזור לנקודה של הקביעות. מערכת השמש, מה שנקרא the solar system, אני חושב באנגלית, נכון? במערכת הזאת, השמש היא הקבועה, והכל מסתובב מסביבה, נכון? דרך אגב, אתם יודעים שגם השמש מסתובבת? כן. לא רק שמסתובבת, אלא גם כן מסתובבת על הציר, על הציר שלה. רק שזה לוקח 25 ימים. אצלנו זה 24 שעות. אצלנו אני חושב 25 ימים. טוב, לא משנה. אבל השמש ביחס לכל, היא הקבועה, והכל מסתובב. ימים. על הציר. כן, הכל בתנועה. אבל היא נקראת constant, והיתר זה variables, כמו שיש במתמטיקה. נכון, יש constant, דבר קבוע, יציב, ויש דברים שמשתנים מסביב. נכון, variables. האדם גם כן בחיים שלו צריך שידע שיש נם לפעמים דברים שחייבים להיות קבועים, והיתר משתנים. יש priorities, ערכים, values. נכון? הפוליטיקאים אין להם. אין להם, אבל זה מה שצריך. איפה העקרונות שלך? אומרים עכשיו על בן ציון נתניהו, זיכרונו לברכה, שנפטר אתמול, 102, שהיו לו עקרונות, נכון? היו לו עקרונות, כן? הוא היה אדם שהתמיד בדרך שלו. כן, פרופסור, הוא לא... כן. כן, הוא היה אדם כזה. אני לא הכרתי אותו אישית, אבל ככה אומרים, ואני מתאר לעצמי שכן, יכול להיות אדם כזה שבאמת לא ויתר, לא התפשר על דברים כאלה, על עקרונות, על מה שהוא האמין.
וככה זה באמת צריך להיות, אבל לא כל אחד הוא כזה. אז אצלנו במיוחד, מה הקונסטנט? התורה. והכל זה variable. יש אנשים שלצערנו רוצים להתאים את התורה למצב שלהם, ולא ההפך. התורה היא קונסטנט, אסור לשנות לה, אסור לעשות לה שינויים. אבל התנועה של הרפורמים והקונסרבטיבים וכל התנועות למינים שקמו לאחרונה, זה מה שהם מנסים לעשות. אין להם קונסטנט. לא, הכל אפשר לשנות. הכל לשנות לפי הזמן. הבנתם? אסור. עשה תורתך קבע, פירוש נוסף, אם כן, זה שהתורה תהיה תמיד הקונסטנט, וכל היתר מסביב יהיה variable, כן. אמרתי, ביום עצמאות היה כזה. כן. עכשיו, איך, זה, איך התורה יכולה להיות קונסטנט? אתן לכם דוגמה אחת או שתיים. אני רוצה, אני אוהב מאוד את יוסמתי. הייתי שם פעם אחת, מצא חן בעיניי. אתם יודעים למה מצא חן בעיניי? אין טראפיק, אין סמוג, גם אין הומלס. לא, לא, באמת. יפה, באמת יפה. איזה מים, מקווה גם לנשים, יש אם צריך, נכון? אגמים. איזה יופ, באמת יפה. מה הבעיה? אני לא יכול לגור שם. אין בית כנסת, אין בית ספר, אין קהילה יהודית. כן, בסדר, כן. כן. צריך ברזלים נגד הדובים שם. הבנתם? כן, בטח אפשרי, אבל אדם לא יכול לעשות את זה, זאת אומרת, לסמוך על זה. אני אבוא, אני אעשה וכולם יבואו. אתה יודע מה זה? זה רק עם קבוצה רצינית. קבוצה רצינית שבאה, 10 משפחות, אז אפשר לעשות את זה. כן, אתה צודק. ניסו עכשיו, אתם יודעים, אני לא יודע אם אתם שמעתם על זה, אבל בגלל שהריל אסטייט עלה מאוד בלוס אנג'לס, באזור שלנו במיוחד, אז קם ארגון כזה, שרצה לעשות, לבנות, להקים קהילה חדשה בוולנסיה. לא יודע אם שמעתם על זה. בוולנסיה. כן, בוולנסיה בגלל שזה יותר זול, וכבר יש שם תשתית, וזה לא כל כך רחוק מ-LA, לא יצא מזה שום דבר בינתיים. מה כל המתנחלים? טוב, זה כבר ארץ ישראל, זה משהו אחר. כן, מה? קהילה יהודית. קהילה יהודית, בגלל שהבתים שם יותר זולים. לא, לא דתייה. לא דתייה, לא דתי, לא, לא, לא דתי, לא דתי. אני במאווי ראיתי בית כנסת חב"ד. בחב"ד, כן. בחב"ד גם תראה בזולולנד. כן, בכל מקום. חב"ד זה לא ראיה. כן, כן. טוב. אז לכן, אם התורה זה קבע, אז הכל מסביב לתורה. מקום מגורים מסביב לתורה. אני מתחתן, אבל היא לא רוצה לשמור כלום. האישה לא רוצה כלום לדעת מיהדות, לא בשבילי. הבנתם? אני משווה את זה עם הקונסטנט, עם התורה. כן? לא. לא רוצה? לא רוצה. נכון? אותו דבר עם עבודה, נכון? יש משרה. מציעים עכשיו משרה, אדם באמת קשה לו פה ב-LA, יש לו משרה בדובאי. בדובאי, הוא צריך להיות שם חלק גדול מהשנה. אישה עם ילדים, הוא ילך לגור, הוא ילך לעבוד בדובאי. זה לא מתקבל. נכון, משרה טובה, משלמת, אבל זה לא בשבילו. אם זה נוסע פעם, פעמיים בחודש, וכמה ימים עוד אפשר לחשוב על זה. טוב, נמשיך הלאה. אמור מעט ועשה הרבה. כך דרכם של צדיקים, שהם לא מדברים הרבה, הם עושים. כי הדיבור לא תמיד מביא לזה מעשה. יש אנשים, כן, words are cheap בדיוק. אז לכן אמור מעט ועשה הרבה. לא כדאי יותר מדי לדבר על תוכניות. וזאת גם כמסיבה אחרת שאמרו חזן מחשבה מועלת בדברי תורה. אדם שרוצה עכשיו לעשות מצווה או ללמוד, והוא אומר אני מתכנן כך וכך, אז היצר מנסה לשבש לו את התוכנית. כך יש מסורת כזאת, שהמחשבה מועלת, מועלת הכוונה שהיא בוגדת בך. ברגע שאתה מפרסם, אז פתאום יבוא לך היצר וינסה לשבש לך את התוכנית, כי אתה עכשיו רוצה לעשות דבר טוב, אל תגלה את זה, תתחיל מיד לעשות. תתחיל מיד לעשות ואל תדבר הרבה על זה. כי הסתם משבש. לכן, אם יש באמת דבר טוב, עדיף להתחיל מיד, ולא להתחיל לדבר על התוכניות, כך אני אעשה כך, אני אעשה כך ואיך. נכון? יש סיפור מצחיק. למשל, הייתה איזו אלמנה אחת, ענייה, שיום אחד מצאה ביצה, והיא באה בשמחה לבית, והיא אומרת לילד שלה, אוח, ברוך השם, נהיה עשירים עכשיו, נהיה עשירים. היא אומרת לו ככה. היא מחזיקה ככה את הביצה, והיא אומרת, אנחנו נשים את הביצה לדגור עכשיו, תרנגולת לדגור על הביצה, ומביצה הזאת, ואחרי זה מהפרוח יהיו ואת הפרוחים אחרי זה נמכור ואנחנו נקנה, והיא ככה מחזיקה את הביצה, ואת העזים אנחנו אחר כך אנחנו נחלוב ונעשה גבינה ונקנה פרות, ואחרי זה יהיה לנו
נכון. כן, זה באמת, זה יכול להיות, כן, כן, זה יכול להיות, באמת. ואחרי זה שהיא מדברת ומתלהבת, הביצה נופלת לה ונשברת. אתה יודע מה אמרתי את התרנגולת? כבוד הרב, אתה יודע מה ענית על השאלה? כן. הביצה יצאה לפני התרנגולת. כן, מה זה? בן גוריון גם אמר שלא משנה מה שהיהודים. חשוב מה שהיהודים יעשו, נכון, נכון. עוד דבר, אמור מעט ועשה הרבה, הכוונה שאדם ימעיט בהישגים שלו. אדם יכול להגיד, אני עשיתי כך וכך, עשיתי כך וכך. לא, אז הוא יפסיק לעשות. תמעיט, לא עשיתי מספיק. חבל, אני צריך עוד להספיק. עוד מצוות, עוד ללמוד. תמעיט, אה? אני עוד צריך עוד הרבה להספיק. לכן, אמור מעט... אמור, תלוי מה זה. אמור מעט שאת המעשים שלך, המעשים הטובים, לא עשית מספיק. ועשה הרבה. כך תוכל לעשות הרבה. עכשיו, בעולם הפוליטי, אומרים את זה בצורה אחרת. We'll judge him by his deeds, not by his words. כך אני חושב, הם אומרים. כי יש הרבה שמבטיחים, אומרים, כן, כן, בטח. נכון? כמו האיראנים והצפון קוריאנים, נכון? הם אומרים, כן, כן, כן. אנחנו נשפוט אותם לפי המעשים, לא לפי הדיבורים. עכשיו, אמור מעט ועשה הרבה גם כן חשוב בתחום האהבה וקיום המצוות. אדם מוכיח שהוא נאמן בזה שהוא עושה, לא שהוא מדבר. I love you, I love you, I love you, I love you. כן, באמת? תוכיח את זה. בוא נראה מעשים, נכון? לא love, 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 love. מה זה? לא, כן, זה לא מספיק. נכון, אתה צודק, אבל זה לא מספיק. Prove it. במיוחד אם אתה אומר, I'm sorry. I'm sorry, פעם אחת זה קורה, אבל מה אם אתה אומר, I'm sorry, I'm sorry, כל פעם אתה, I'm sorry. כן. נכון. נכון, זה המעשים, נכון. וכן בתשובה, וכן בדיאטה. כן, אני אעשה דיאטה, אני אעשה דיאטה. מתי? מחר. עכשיו יש חתונה. אוכל, אוכל, אוכל. מחר נתחיל. תתחיל עכשיו. כן. עוד פירוש על אמור מעט ועשה הרבה, הדיבור הוא כלי חשוב מאוד, צריך לשמור עליו, דיברנו על לשון הרע, כמה שחשוב מאוד, הוא עדין, הוא רגיש, מילה אחת, יש לה המון כוח. מה שיוצא חוזר. כן, מה שיוצא לא חוזר, אכן, אמור מעט, עדיף בדיבור באמת לא לדבר הרבה, רק מה שחשוב. והנקודה השלישית זה הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, הוא אומר כל אדם, גם גויים. יש כאלה שאומרים לך כל בוקר, היי, how you doing? Good morning. בכלל לא מכיר אותך. למה? כי באמת, זה דבר יפה. זה מראה משהו על הבן אדם. כן. אז הווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, ולכן אני, כתוב בגמרא, מי שנותן צדקה לעני, באמת מתברך בכמה ברכות, מי שמעודד אותו, מברך, נכון? מעודד אותו מקבל יותר ברכות. העידוד לפעמים שווה, כמה תיתן לו? $36, $50, $101. תיתן לו. הוא עכשיו יש לו עובד, צריך לעבור ניתוח, יעלה לו 25. כמה כבר אתה עוזר לו בכסף, נכון? אבל העידוד, בוא שב, אתה רוצה משהו לשתות, אולי אתה עייף, הלכת כל היום, התרוצצת לסוף כספים. אין לכולם את הסבלנות הזאת לשבת, לשמוע את הבעיות של הבן, נכון? אבל זה שהוא שופך את הלב, זה עוזר לו. שמישהו שומע אותו, אז העידוד... כן, אבל לא כל אחד עושה את זה, זאת הבעיה. נכון? אז לכן הוא מזכיר לנו פה שהווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות. שבת אתה עובר ברחוב, תגיד שבת שלום. ויש כאלה באמת שלא אומרים, והוא חושב שהוא ברוגז עליו. הוא לא ברוגז, הוא פשוט לא שם לב, הוא לא התייחס, הוא עכשיו שקוע ברעיונות שלו. צריך לדון אותו לחבזכות. אבל האמת היא שזה הרגל טוב מאוד להגיד לכולם. בניו יורק אני אומר שבת שלום, מסתכלים עליי. You're not from here, right? כן, כן. מי אומר שם שבת? כי כל כך הרבה יהודים שאף אחד אומר שבת שלום. אבל האמת היא שזה הרגל טוב, כן? אני קיבלתי ברכה מפריס, איטליה. כן. אז אמרתי לו, מכון מברכה היא ברורה. כן. לכן כל אחד תקבל ברכה, כן. כתוב, אל תהי ברכת הדיוט קלה בעיניך. כל אחד שיברך אותה, תגיד אמן. אתה לא יכול לדעת. אומרים לנו חז"ל, אם אתה נותן צדקה עם פנים זועפות, עצובות כאלה, עדיף שלא תיתן לו את הצדקה, ממה שתסתכל עליו ככה לא יפה. עדיף שלא תיתן, ממה שתיתן עם פנים כאלה. כן? כן. חשוב מאוד באמת איך מתייחסים, לא רק לאדם, במיוחד לעני, שהוא כל כך רגיש, חשוב מאוד. עכשיו, יש פה סיבות נוספות מדוע כדאי לקבל את כל אדם בסבר פנים יפות, כי
יש אנשים שכעסנים, כועסים. אז ההרגל הזה עוזר להם ממידת הכעס. מקבל, סמייל, סמייל. תחייך לכולם, תקבל את כולם בסבר פנים יפות. זה יעזור, יעזור לו לכבוש קצת, להתגבר על הכעס. בהכנסת אורחים, תדעו לכם, יש ניסיון קשה מאוד, במיוחד לאישה. הכנסת אורחים זו מצווה לא קלה. ותדעו לכם שלא רצוי תמיד לתת לבן אדם לישון בבית. לאכול זה משהו אחר. לישון, רק אם אתם מכירים אותו. למה? כי חזל אמרו כבדהו וחשדהו. הגמרא מספרת, היה רב אחד שקיבל אורח, ושם אותו, נתן לו לישון בעליית הגג. עליית הגג זה מה שנקרא היום אטיק. נכון, היה לו כזה חדר קטן למעלה. אז לאחר שהבן אדם הזה עלה לישון, הרב, המארח, לקח, הוציא, הזיז את הסולם. באמצע הלילה שומעים רעש. מישהו נפל. מי נפל? הוא פתח את הדלת של האריק והחליט לרדת ונפל. ומה, סתם ככה החליט לרדת? לא, הוא נפל ביחד עם שקית גדולה שהוא מילא עם כל מיני חפצים, רצה לברוח בלילה, גנב! אז הרב ניגש אליו באמצע הלילה, מה חשבת שאנחנו נולדנו אתמול? למה אתה חושב שהזזתי את הסולם? הרב ידע שיש אנשים גנבים, לכן הזיז את הסולם. הוא נפל, לא ידע, נפל, חשב שהסולם עוד נמצא. הבנתם? הכבדהו וחשדהו. כן, אתה לא יכול לדעת. טוב, הבנתם? אז לכן, לארח זה דבר לא קל. עכשיו, היה איזה רב גדול מאוד, קראו לו הרב מבן דין, לפני 100-150 שנה, הוא היה מפורסם בהכנסת אורחים, הוא באמת היה מכבד כל אחד, וזה קשה. למה קשה? תזכרו במיוחד אז, לא לכל אחד בבית היה ריצוף. היה לפעמים חול. חול! לא אפילו, לא עץ, חול. ממש, והיו אנשים במיוחד בחורף, ואין בחוץ, אין את המדרכות והכל, אז היו נכנסים עם בוץ, והיו מלכלכים את הבית. זה היה קשה מאוד. עניים שלא לקו מקלחת אולי שבועיים. זה קשה. אבל הרב מבן דין היה מקבל את כל אחד בסבר פנים יפות. פעם הוא היה בפגישה חשובה מאוד עם רבי. פתאום נכנס איזה אחד. הרב הבין שזה אורח, שבא לקבל משהו לאכול, לטעום, בא מהדרך. הרב אומר לרבנית, אורח יקר וחשוב הגיע, בבקשה תטפלי בו. אז אשתו הרבנית חשבה, כנראה זה רב, גם כן, מי יקר וחשוב, אורח. אז היא באמת טיפלה לו, נתנה לו לאכול, לנוח קצת. ואחרי זה הוא עזב. נגמרה הפגישה, היא שואלת את בעלה, מי זה היה האורח החשוב הזה? אז הוא אומר, זה אורח. הבנתם? ברגע הראשון הוא אמר, אורח יקר וחשוב, כדי שהיא תדע לטפל בו נכון. כי אם הוא היה אומר אורח, תטפלי בו, אז היא לא כל כך, אז היא נהיה עוד אחד. אז לכן הוא הקפיד, יקר וחשוב. אז היא אמרה אותו, מי זה היה? אורח. כלומר, אני לא מכיר אותו, אני לא יודע מי זה. ליום אחד הוא אורח. נכון, כן. טוב, בואו נסיים פה, יש פה עוד עניין. יש פה עוד שני עניינים. שלמעשה במילים האחרונות הווה מקבל את כל אדם לסבב פנים יפות, שמי למעשה מתכוון לדברי ימיהו. ימיהו הנביא אמר לנו, אל התהלל, רק רגע, אל התהלל, לא, יש משהו אחר. אל התהלל חכם בחוכמתו, עשיר בעושו וגיבור בגבורתו, אלא במה התהלל? השכל וידוע אותי. משהו כזה. כלומר, שלא התהלל אחד שיש לו הרבה כסף, שלא יתגאה בזה, אחד שהוא חכם גדול מאוד, אחד שהוא גיבור. למה? כי כל אלה זה מתנות מלוקים. זה המזל שלו. ומה כן אדם יכול להשתבח ולהתהלל? בזה שהוא משכיל ויודע אותי. כי יש לו קשר טוב מלוקים, הוא מקיים מצוות, הוא עושה הרבה טוב לאנשים, השכל וידע אותי. אז לכן, ייתכן ששמי פה מתכוון לשלושת ההישגים הגדולים האלה, שנקראים חוכמה, עושר וגבורה, והוא אומר את זה, תכוון שאת כל ההישגים האלה לפחות יהיו לתכלית. התורה, החוכמה, עשה תורתך קבע. אם באמת השם חנן אותך ואתה באמת משיג ולומד, אז תדאג לך שלפחות זה יהיה דבר קבוע. אמור מעט ועשה הרבה, זה כנגד, נו, כנגד המעשים, כנגד העושר. קיבלת כסף, קיבלת ברכה, אז לפחות אמור מעט ועשה הרבה. ומקבל את כל אדם בסבר פנים יפות, זה כנגד גיבור, בגבורתו. איזה הוא גיבור האמיתי הכובש את יצרו, את יצר הכעס. אז זה כנגד זה, הוא אמר. הווה מקבל את כל אדם בסבר פנים יפות. כלומר, זה הישג אמיתי.
שאם אתה באמת גיבור, תוכיח את עצמך שאתה גיבור במידות, לא רק גיבור בשירים באולימפיאדה. זה דבר אחד. דבר שני, ייתכן שהוא גם כמתכוון למה שאמרנו קודם, שהעולם עומד על שלושה דברים, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים, נכון? זכור לכם? שאלה מעמודי העולם, השם ברא את העולם, שיהיה תורה, שתהיה עבודת חסד בין הבריות. אז גם זה יש פה, כנגד התורה, עשה תורתך קבע. כנגד העבודה, אמור מעט ועשה הרבה, נכון? או גם כנגד גמילות חסדים, עשה הרבה. והווה מקבל את כל האדם בסבר פנים יפות, גם זה החסד, נכון? To treat everybody nicely. אז כל זה גם כן מקביל לעמודי העולם. הוא אומר שהעיקר שאדם עושה את הדברים בשם תכליתם. בעניין החסד, מה שהכי קשה, זה שאדם עושה את זה מזה שהוא מרגיש שקופים עליו, הוא חובה. אז הוא לא עושה את זה מרצונו הטוב, הוא לא עושה את זה עם כל הלב. החוכמה, כמו שאומרים ביידיש, החוכמה, זה שאדם ירצה לעשות את זה. לא שאני חייב לעשות, חייב לתת צדקה, אומרים לי שזה דבר חשוב, אומרים שיש שכר. אם האדם יחשוב ככה, ירגיש ככה, זה לא טוב, זה לא 100%. אז האדם פה, הוא מזכיר לנו, צריך להתרגל בדברים האלה, שיעשה אותם מרצונו הטוב, שזה יבוא לו בקלות. שירצה באמת לקבל כל אדם בסבב פנים יפות. לא תסמייל ככה בגלל שחשוב, you better smile, שלא ייחסו עליך. לא, באמת, באמת מתייחס עם בן אדם הזה כמו שצריך. זה בן אדם, יצור אנוש. לא משנה שהוא סיני, או הונגרי, נכון, או דרום אפריקאי, זה לא משנה. בסבב פנים יפות, יש כאלה שמזלזלים בבני אדם. אז כשהם לומדים את זה, מה הם חושבים? תחשבו לראה, מה הם חושבים? הם מזלזלים. נכון? נכון? תראו לעצמך השם, אתם עכשיו נוסעים לקלקוטה. אתם יודעים איפה זה קלקטה? אינדיה? אתם יודעים שאנשים שם מתקלחים ברחוב. כן, הולכים לנהר. זה ממש איזה לכלוך שם. ההיגיינה שם באמת נורא והיום. הבן אדם עלול לזלזל בהם. איזה אנשים, לכלוך. כן, אבל כתוב, הווה מקבל את כל האדם בסבב פנים יפות. הבן אדם הזה שאתה עכשיו מזלזל בו, יכול יום אחד להיות ראש העיר של לוס אנג'לס. במקרה זה היה ככה, בדיוק. אחד מרחוב, אדם פשוט, מה זה משנה? אבל פה, זה לא בגלל זה. בסדר, זה פשוט הרגל טוב. אדם שמתרגל באמת לקבל את כולם בסדר פנים יפה, עושה את תורתו קבע, אומר מעט, תעשה הרבה, זה משנה את כל חייו. הבנת? שלושה, הוא סך הכל אמר לנו פה שלושה דברים, אבל אלה דברים שעומדים ברומו של עולם. כי למה? כי אדם עושה את זה לשם התכלית. הוא עושה את זה כי האלוקים אמר לו לעשות. אבל העניין הוא שלא רק יעשה את זה בגלל שאמרו לו, אלא שיתרגל לזה שהוא מעצמו ירצה לעשות את זה. שלא יהיה לו קשה. כן, או קבוע שיעור, שיעור קבוע. קשה. לא, כמה זה טוב לי. טוב שיש לי את השיעור הקבוע הזה. אם לא, לא הייתי יודע מה הייתי עושה עכשיו. יש כאלה שהיו לו הולכים לשחק קלפים. Kill time. אין להם מה לעשות. אז תבינו כמה שזה עוזר לבן אדם. זה עוזר לו. זה עוזר לו לצאת, כמו שלמצורע אמרנו קודם, זה עוזר לו להיחלץ מהמידות הרעות, כל השיקום, כל התהליך הזה, שיצא מזה מהמידות. אז גם פה, תקבל כל אדם בסבב פנים יפות, זה יעזור לך עם הקמצנות, זה יעזור לך עם הכעס, זה יעזור לך עם כל מיני דברים. אמור מעט ועשה הרבה, תפסיק להבטיח, תקיים, תתחיל מעכשיו. הבנתם? כל זה לטובת האדם עצמו. תודה רבה.